אתה חולה נפש. די, דקוין, אתה מפחיד אותי. לא, לא, די, דקוין, זה לא מצחיק, דקוין. מה אתם אומרים, לפנק טוב ב-132 צ'אט? וואי, ממש יפים, דקוין. הלו, אמר שלי יקר. מה קורה? אימאלה. מה איתך אביב? בסדר. מה איתך דותך? בא לך טרייד? כן. יאללה בוא טרייד. אימאלה, איך קרה שאני נכנסתי איתך? כן אחי, אתה איתי. הדפק. מה שם שלך בפורטנייט? אימאלה, שלחתי לך בפרטי. תאשר אותי בחברים, תאשר אותי בחברים. סבבה, אשר. קשר אליי פרטי, ביי. אתה מחפש גלגלים נדירים וכאלה? לא, אני באתי לעשות טרייד על אינבנטורי, על אינבנטורי. לא, לא עושה. למה לא? לא רוצה. למה לא? לא עושה. למה? ככה. למה לא? יאללה אביב, כניסה, אביב, כניסה, תיאח. תקשרים אליי. רגע אביב, בוא, סמוך עליי אביב, סמוך עליי. מה השם שלך, מה השם שלך? שלחתי לך בקשה, קוראים לי T, סימן שלה S, K, T, סימן שלה K. לא רוצה, לא עושה אינבנטורי, אין אינבנטורי, שאין אינבנטורי, אין אינבנטורי. יש יותר מדי דברים נדירים, לא רוצה. גם לי יש יותר מדי דברים נדירים, עושים אינבנטורי, אין אינבנטורי. כולל ה-132? איך אתה יודע שיש לי 132, יא נחש. אני שואלת לך עליי מה יש לך. איזה נחש. אוקיי, להתחיל להדריב פשוט. תדריב את כל האינבנטורי שלך שם בפינה. בלי קיר, לא צריך קיר. בפינה תדריב, זה לא הכל. לא, לא, לא. תפתר לי שיתוף שזה הכל. כולל סטורג', אני רוצה כולל סטורג'. כולל הכל. כולל הכל. אני יכול לשמור לעצמי את השתי מודדים, בבקשה, זה השתי מודדים. אז אני לא מביא 132. לא, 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 טוב, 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 טוב. לא, אבל אני מביא 132 אחד, תרחם עליי, אחי, זה, אתה יודע איזה נדיר זה. אבל מה, זה שתי מודדים פול פרקים ו... מה יש לך, משוגע? עד כמה זה נדיר 132? מאוד, מאוד. אז אתה מבין מה אני אומר לך פה בעצם? אתה בעצם שוחט אותי ואז ישחטו אותי, כי מי שהמשתמש הזה שלו בעצם ישחוט אותי. אוקיי, רואה? בוא נראה, תראה לי סטורג'. ואין לי פה. כולל... אוו, תראה את הסמבין? משוגע, תראה לי את הסמבין? זה דברים טובים. תראה לי את הסמבין? תראה לי, תראה למטה. זכיתי במלא הגרלות בשרתים מחוץ לארץ, אז פשוט הביאו לי. אתה חולה נפש. אני רוצה את הסמבין האלה. אחר כך. קודם כל תביא את כל הסמבין שלך, תזרוק אותם, אתה, אני לא... אין לי כל הסמבין, מה אתה רציני, מה אתה, אז היה? רק תזרוק אותם, רק תזרוק אותם, אני לא נוגע בהם, מבטיח, רק תזרוק אותם, את כולם. צריך. בא לי לראות, לא סמבין, לא סמבין, סליחה, אפישיינט. אפישיינט. כולו, את כולו, את כולו. אבל אני אמרתי שאתה צריך, אני מפחד ממך. אני צריך, תזרוק לי הכל. אתה יכול גם סמבין. לא תודה. כן, תודה. אביב, את אוהב נשק 132? כן, מאוד. זה נדיר לפי דעתך? הם עפים בעין פשוט. לפי דעתך זה נדיר? מאוד, מה זה לפי דעתך? נראה לך, אני בין האנשים היחידים שיש להם איזה בארץ? כן. שאת בא לי למתוח אותו, אבל אני מפחד, אני רוצה למתוח אותו, אני רוצה להביא לו מה שהוא רוצה רגע. אני רק רוצה לראות תגובה. אני רק רוצה לראות אם הוא יעשה לי סקאמר יצקאמר, זה מה שאני רוצה לראות. הנה, הוא מדריפ הכל. אביב להדריפ, אביב להדריפ. מדריפ, אתה מפחיד אותי, דקוין. אני גם מפחד. אין לך מה לפחד, מה יש לך לפחד, אחי? תדריפ הכל, תביא גם סמבין, תביא גם סמבין. לא איזה סמבין, תביא גם סמבין. מספיק לך להיום. שוב, תראה לי כמה קריסטל. אתה לא נורמלי. מאיפה כל הדברים האלה? מה, שאתה עושה לי סייקל לנשקים, אתה מקבל. תביא לי. לא עכשיו, כן? תביא סמבין, סמבין. אני רוצה סמבין. כמה? שמה, אתה... יש פה איזה 20... לא יודע כמה, אבל יש פה מלא. מה אתה מגזים לי? מה אתה צריך? אפשר בבקשה סמבין גם? אחי, זה אינבנטורי, אינבנטורי. אתה בטוח שאתה רוצה לראות מה יש לי באינבנטורי? אבל אתה לוקח לי את זה. למה שאני אקח את זה? אנחנו מתחלפים באינבנטורי. אני לא יודע אם זה משתלם לי. לי זה לא משתלם. לי זה לא משתלם. כמה שקים יש פה? כמה שקים יש פה? וואלה, אין לי מושג. תרים אותם, ספור כמה יש שם. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. בוא ניקח הכל מהסטורג' ונשים את זה באינבנטורי. אני גם מדריפה כל אביב, אחי אינבנטורי, אינבנטורי. אבל אני שומע לעצמי את ה-132. 180 פחות... 500. 80 פחות 23. רגע אחי, אני מדריפה כל, אני מדריפה כל. אם על אביב אתה מפחיד, יחיד, אתה עושה לי סקאם. אביב, אתה עושה לי סקאם. כן, יש לי גם אדיט. קיצר, יש פה באזור ה-70 שקים. אחי, רגע, אוקיי. אני לא יודע, אני לא ספרתי כמה יש פה. רגע, אבל אתה רוצה גם את האופישיינט שלי, כאילו? או שאני יכול לקחת אותו. את מה? את האפישיינט? ודאי שאני רוצה. לא, אבל אני צריך אותו, מה יש לך? אבל זה אינבנטורי, אינבנטורי, אתה רוצה לראות מה יש לי? איזה חומרים יש לי? אבל אתה לא הכנס את השום חומרים. תקשיב, כל אחד בוחר מה הוא רוצה מהשני, סבא, איזה חומרים. אני רוצה ממך אפישיינט וסמבין. תבחר מה אתה רוצה ממני. גם וגם, אז תביא לי את כל זה בחזרה. לא. אני אביא לך עצים, אחי. יש לי מלא סטאקים של עצים, אתה לא רוצה עצים? נו אבי, ברגים זה טוב, ברגים. לא, שומע, אין, אני לא צריך, באמת. אחי, תקשיב, תפוחים, לא תפוחים, שידים כתומים. אין, אני לא
צריך, אני לא מייצר, אני מייצר רק נשקים. בוא ניקח הימור, זרוק את כל הסטאקים של אפישיינט שלך, פה גם לי יש מלא סטאקים של אפישיינט, בוא ניקח הימור. יכול להיות אתה תרוויח מזה. איך אני יודע שלא? אבל גם לי יש מלא, יש לי גם מלא, אחי. נזרום איתך, רק בגלל שאתה דקוין, נזרום איתך. אחי, אני מפחד. 7.8,000 סמבין? אפישיינט. אפישיינט, 7 נקודה, כמה יש לך? 7.8,000. גם לי יש משהו באזור, גם לי. באזור אבל, באזור של ה-7,000, פלוס מינוס. אני אזריף לך חזרה את כל מה שלקחתי, איזה חומרים אתה רוצה שאני אביא לך? או למה אני מדריף אותם? אפישיינט וסמבין, כי זה דברים שאני צריך, אני מכין רק נשקים, אני מכין את כל ה... אפישיינט וסמבין? כן, מכין את כל ה... רגע, אני מבין שקים, חכה רגע, אני מבין שקים, דקה. איזה רמה אתה? 85. וואי מלא אחי. אני כאילו, אנחנו מחליפים אינבנטורי פשוט. סתם ככה אתה זורם איתי להחליף איתך אינבנטורי. כן, שמע, כעיקרון כי אני יודע שאתה דקון ואין סיכוי שאתה עוד תפנק אותי במשהו, אז... מה, איזה נוכל? איזה נקניק? על זה אתה מקבל סקאם. סתם. כן, כבר. עכשיו אני אדריפ, איזה חומר אתה רוצה שאני אדריפ? אותו דבר, אופישנט וסמבין. אוקיי, אני אדריפ. אבל אל תציץ בלייב אחי, זה אמור להיות הפתעה. הנה, אני הולך. אתה מציץ? אני כל הזמן יזוק. אין, אני בלייב בדיסקורד, אין לך למה. אוקיי, בסדר. אוקיי, כמה אפישנט היה לך שם? 7.8,000. כמה? 7,800. אפישיינט. כן, אתה יכול להרים את זה ואז יהיה לך כתוב בצד שמאל. אני גם משהו בסגנון, פלוס מינוס. בוא לאביב. יבלה. בוא לאביב. קודם כל רגע, בוא נראה את האינבנטורי שלך אביב, בוא נראה. שמע, האינבנטורי איכותי. תנו דירוג לאינבנטורי הזה, אוקיי? תנו דירוג לאינבנטורי הזה. תסתכלו עליו מלמעלה. תסתכלו על האינבנטורי שלו מלמעלה, תנו דירוג. בוא נגיד ככה, כמה סמבין ואפישיינט יש פה? כמה סמבין בערך יש פה? סמבין מה לא בטוח, אבל ראיתי שבאפישיינט יש 7.8,000. אביב, אתה יודע, יש סרטון שאתה עושה סקאם ממישהו, אביב. באמת? כן. תראה לי, אפשר לראות? סתם, לא באמת, אביב, מה יש לך? לא באמת. צ'ט, אני מפחד, הוא יגמור, אני מת. וואלו, זמן אתה חונק אותי. צ'ט, אני מבהיר לכם מעכשיו, שום דבר מהנשקים שלו לא הולך, אני לא הולך לקחת לטובתי האישות, שום דבר אני לא הולך לקחת לעצמי, שום דבר אני לא הולך לקחת לו, שום דבר, ואני חוזר, שום דבר. והוא יקבל מזה, צ'ט, הוא יקבל מזה משהו. די, דקוין, אתה מפחיד אותי. אתה מוכן אביב? כן, מאוד. אביב, אתה מוכן? כן. הקדוש ברוך הוא תסלח לי, אני אוהב אותך. זה לא באמת שאני מפנק אותו אחר כך בכל הנשקים. מצידי אני אתן לו שתי נשקים מה-32 שהוא, והוא לא לקח ממנו כלום. סליחה, הקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותך. תתה, תסלח לי. מה זה, אבל איפה הסנבים? הלו. סנבים. דרפתי כל מה שהיה לי. תקשיב, אביב, האם אתה מוכן? כן. אתה מוכן, אביב? כן. האם אתה מוכן? אתה בטוח שאתה מוכן, אביב? מיליון אחוז. מיליארד. יש לי רון איך אני עושה זה, אמין. תקשיב, זה היה אחד הקלים, אביב, תקשיב, אני רוצה להגיד לך את האמת, זה היה אחד הקלים. בוא נסביר לך גם למה זה היה כזה קל, אביב. כי זה, אתה... נו, אני יודע. כבר לא פעם ראשונה שעושים עלי סקאם. אבל אתה יודע למה עשיתי זה? למה? כי אני קיבלתי סרטון שאתה עשית בעצם מישהו סקאם. אתה יכול להראות לי בבקשה? אם אני מראה לך, אתה מביא לי את כל האינבנטורי הזה, אביב? כן. בבקשה. אתה בטוח, אביב? מיליון אחוז, גם עכשיו גם דיווחתי על סקאמרים שעשו עליי, שיש לי רקורד. אביב, אתה בטוח שאתה תביא לי את כהן? חבל. מיליון אחוז, תפסיק לחפור! אביב, אני יודע שאתה סקאמר. טוב, נו, תראה לי רקורד אבל. אבל אביב, שתינו יודעים שאתה סקאמר. תראה רקורד, נו, מה אתה חונק אותי? אחי, מאיפה כל הסמבין? זה מסקאמים, אביב. הכל מסקאמים. דבר ראשון, אני פשוט לא רוצה לפרסם את הבן אדם, כי אתה לא רוצה, אתה בלייב ביוטיוב. ואחר כך אני אגיד לך, אם אתה רוצה לדעת מאיפה השקתי את זה. אתה סקאמר. אני לא סקאמר, תראה לי רקורד. אני לא הולך להחזיר לך את זה. תראה לי רקורד, נו. יאללה, אביב, אוהב אותך, אחי. ביי, ביי. לא, די. סליחה, אביב, פעם באה, אל תעשה סקאמים, אחי. כל האינבנטורי הזה, הרגע דפקת אותו למישהו, אני יש לי, אני יודע את זה. איך הרגע דפקתי אותו? עם הרגע שלחתי לטריין מנג'ר שלך שעשו עליי סקאם. תקשיב, אביב, בוא נסכם את זה בכזה דבר. אני אקח רק חצי אינבנטורי ואתה מודה שאתה סקאמר. איזה מודה שאתה סקאמר? מה נראה לך? תביא לי כבר! אביב, לא צריך לצעוק. אביב, צריך לנשום, אביב. תראה לי רקורד, נו יאללה, אני פחי די. אביב, אחי, האינבנטורי לא הולך לחזור אליך. לא, די, בבקשה, דקוין. כמו שאתם רואים צ'אט, ככה סקאמר מקבל בעצם סקאם בפורטנייט. אוהב אותך. ביי, אביב. די, נו, דקוין, בבקשה. אתה יכול לצאת, אביב. די, נו, בבקשה, תחזיר לי את זה. אביב, אני אוהב אותך, אחי. דבר איתי. דבר איתי מחר, אביב, ביי. לא, אני לא רוצה לדבר איתך בכסלב, די, בבקשה. אביב, אני אוהב אותך, סליחה, זה לא אני. די, בבקשה. זה לא אני, אחי. אז מי זה? זה אתה, אתה סקאמר, ביי. תחשוב טוב לפני שאתה עושה סקאמים, ביי, אחי. לא עשיתי. לא, די, דקוין, זה לא מצחיק, דקוין. הבן אדם הזה הולך לסמוך כל ימי חייו. שט, הבן אדם הזה הולך לסמוך כל ימי חייו. אביב! מה? כנס אליי! אביב! לא באמת לקחתי לך, אביב! לא באמת! אביב, זה היה בצחוק! אז הוא נותן לי להיכנס אליך. אביב, זה היה בצחוק! אביב! טוב, תזמין. אביב, זה היה בצחוק! אני אזמין אותך, אביב, כנס אליי! אביב, כנס אליי! זה נותן לי ארור קוד, לא יודע. רגע, אביב, אנחנו נפתור את זה, כנס אליי, הנה, הזמנתי אותך, כנס אליי! הנה, אני עושה אקספט, הוא נותן לי קוד ארור! וואלי, אביב! אינבנטורי!
שלי. חכה אבו אביב, לא. וואליה, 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 וואליה. אוקיי, חכה, אין מה לדאוג. אביב, אין מה לדאוג. איך אנחנו מתקנים את זה, צ'אט? אוי מיי גאד. אוי אוי אוי. אביב משתמש, יש לך מלא משתמשים, אני יודע, אני רואה. נכון, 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 נכון. רגע, אביב, אל תלחיץ. אביב, אל תלחיץ. אביב, אל תלחיץ. תנשום עמוק. אביב, בוא נשום עמוק. בוא נשום עמוק. איך זה עם פאבליק? אביב, איך זה עם פאבליק? אתה הולך לאיפה שמזמינים חברים בגלגל שיניים. נו, אין, זה נותן. אז אתה, כי אתה בתוך... דבר ראשון, אני מרים לך את כל השקים. דבר ראשון, אני שומר אצלך את כל... אני שומר לי את כל השקים שלך, הכל... שמקסימום זה העיפת שלי ולא את שלך, דבר ראשון. אוקיי, מרים לך הכל... עם כל הסנבי וכל זה... הכל טוב, אני אביא לך הכל. דבר ראשון, שזה לא הקיק שלי... שמע, אתה הכנסו אותנו לתסבוכת של החיים. וואי, זה הקיק אותנו, אחי, איך אני רואה זה שמקיק אותנו? איך אני רואה זה קורה, אימאלה? בלי אני מפחד. אני משקשק ברגליים, טוב, אבין. אני גם משקשק, אחי. אל תשכח שגם לי יש פה דברים, אוקיי? רגע, איפה הוא מזמין אותך? אתה מתחבר למשתמש שלך? שנייה, אני גם זה מתאמת, כן, כן. רגע, אני אנסה להרים פה הכל, אחי. יודע מה, נשלח פה פשוט, אני אשלח פה. כן, כן, שלח לי פה. לפחות אפישיינט הצלחתי להרים. אה, שלח את השם, סבבה, אני אשלח לך. סבבה. שלח לו זריז. חכה, עוד לא עולה לי שוב. רגע, אני בינתיים, אני בינתיים מדריד פה. כמה סמבינה, כמה אפישיינט היה לך? טוב. תביא לי שנייה... 7.8 7.8K שלחת לרי? חכה, זה טוען לי 7.8, וואי צ'י, אני חייב שמשהו לספור אוקיי, בוא נראה, אנחנו צריכים להיות מרוכזים אוקיי, 200, 400, 600, 800 להביא לו 132? מה אתם אומרים, לפנק אותו ב-132 צ'אט? אחרי כל מה שקרה פה נראה לי מגיע לו צ'אט. דקוין, אכלת אותה. יאללה, כואב לך בכיס עכשיו. שמע, אתה נוכל אתה? איך אתה כזה? דקוין, אכלת אותה, אתה כולך שמח מזה. שמע, אני ישיר. מה לא ככה? אני ישיר. חבריי יקרים, אני אהבתי אתכם מאוד. אני ממש ממש אהבתי אתכם. נעמתם לי מאוד. אני אהבתי אתכם, גרייפ דיגר 132, שמוליק וססון, אהבתי אתכם מאוד, אבל אין מה לעשות, לכל סיפור אהבה גם יש סוף, ולא יכול להישאר ביחד תמיד, אז סליחה שככה נפרד מכם בנימה הזאת, אהבתי אתכם מאוד, הרבה לכם על התרומה, על הלייבים הנפלאים שעשיתי אתכם, נהניתי אתכם המון, פעם ראשונה אני פוגש אתכם, וככה מהר להיפרד, נהניתי להכיר אתכם. כן, למרות שאבי פה ישמור עליכם כמו שצריך, והוא לא עשה איתכם שטויות. מה זה, נשאיר אותם כל לילה. איזה לא קשור התרומה הזאת, איזה לא קשור. איזה לא קשור. אוקיי, אוקיי, תנו להמשיך בנימה ברגשת. אז אביב, אני... עצוב לי בלב, אביב. אבל אביב, לכל סיפור טוב יש גם סוף, ולצערי הסוף שלנו נגמר מהר. אהבתי אתכם 132, יכלתי לעשות מכם הרבה מאוד דברים. 200 אלף סמבין או 20 אלף סמבין, אתם שווים המון, כי למרות שאביב לא יתעלל בכם. אביב, אל תירא בהם. אהיה שלום. אוי, ממש יפים, דקוין.